מאמי, בואי, אנחנו צריכים לעשות את הסרט של השנה טובה. שנה טובה, מאמי, שנה טובה. מי שרוצה ממתח שתבוא לצלם את הסרט. שנה טובה. בנות, השנה עושים סרט מושלם. שירקי, בואי נצלם ברכה לראש השנה. גל, בואי נצלם סרטון ברכה לראש השנה. אבא, די, אני באמצע זום. רון, איפה את? שנה הבאה, נה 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 נה